אוקיי. כך נראה אקווריום שעבר איתום. תסתכלו את הפינה. פס אחיד ומשוך מלמטה למעלה. כנל. פינה. מבריק. למטה אטום ברצפה. בין הקירות לרצפה. עבר הזה מוכן לעבודה. ברגע שהתייבש יומיים, אפשר להוציא אותה לעבודה. זה הכל. הנה. זה כל היתומים. שלוש האלה גמורים. כולם עומדים כמו חיילים. השלוש האלה הודבקו היום, לא בשבת. יום ראשון היום. שבת אין עבודה, אסור. יעברו יבוש עד מחר, יעברו איתום כנל, ונגמר הסיפור. אלה מוכנים לעבודה, התייבשו, נגמר הסיפור. יאללה, צ'או במבינוס, מקווה שעזרתי טיפה. יאללה, ביי.